היום אנחנו נכין איך מכינים גזר. טוב, אז לוקחים כמו טיפה קטומה, לוקחים את העלים, סלוטאפ, את משהו, אני לקחתי צבע, ומתחילים לעבוד. שמים, הופכים את הגזר, אתם בוודאי לא רואים את זה, שמים פה. לוקחים סלוטאפ, מה זה קטן? ושמים עליו עוד אחד, את השני אותו דבר, נפנה קצת מקום לשני, ואת זה בחבונה קטן, עושים ככה, עוד סלוטאפ אחד, תדאגו ששום דבר לא יתקם לכם, לוקחים עוד, שמים כאן, הופכים בחזרה, גזר. עכשיו עושים פסים, פסים קטנים, פסים גדולים, סוגרים את הפקק, הוא טעת, ויוצא לכם גזר. כך מכינים גזר.